אז למה להצביע טראמפ? מאות מיליונים מצביעים בארצות הברית וכל אחד מצביע לפי מה שחשוב לו. לנו, פה בישראל, צריך להיות חשוב רק דבר אחד. מה טוב למדינת ישראל? במרוץ הזה לארצות הברית יש רק מועמד אחד שהוא באמת טוב למדינת ישראל. והאיש הזה הוא דונלד טראמפ. לטראמפ יש את צוות היועצים הכי פרו-ישראלי שידענו מאז ומעולם. סגנו מייק פנס אולי... ידיד ישראל החם ביותר בשנים האחרונות, שלחם לצד ישראל נגד ה-BDS ולמען ישראל, וכך כל צוותו של דונלד טראמפ. טראמפ ידע להגן על ישראל, ובעיקר לתת גב אמיתי בכל פעם שיתקיפו אותנו. כן, גם מדינית. מצד שני, הילרי קלינטון זה עוד ארבע שנים של ממשל אובמה. עוד ארבע שנים של אותו דבר. אובמה היה ממש לא טוב לישראל, וזה בלשון המעטה. שימו לב לדמויות המאיישות את צוותה של הילרי. הסגן שלה, טים קיין, הוביל את המחאה נגד ראש הממשלה בקונגרס בנושא איראן. וזה מספר שתיים של הילרי. אז תחליטו אתם מה הדבר הנכון לישראל. כי אני כבר החלטתי, דונלד טראמפ הוא הנשיא הנכון.